הם איתכם אור ואני, אלכס. אור, תגיד שלום. שלום. היום אנחנו הולכים לשרת שלי בלי לגים. אם יהיה לגים, אני מצטער, כי אולי זה התוכנות צילום שלי. זה לא הירוק הזה, זה הסגול עם הלבן והאדום. כן. אל תחשבו שאני מתחיל לשחק במיינקראפט. כי שיחקתי כבר לפני מיליון שנה. פשוט לא עשיתי וידאו, כי לא היה לי ערוץ לפני מיליון שנה. טוב, אנחנו קוראים עצים עם אור. אולי יהיו גם עוד פרקים, אבל עם עוד אנשים. למשל, יהיה עוד פרקים, על בטוח עם ליאם, עם גיא. כן, יהיו פרקים. אולי יהיו גם פרקים עם ליאב, שהוא מטומטם. הוא פעם פיצץ לי חצי מהשעת. כן, הלאה. כן, על ההתחלה הוא פיצץ לי חצי מהשעת. זה די רע, אבל מצאתי קאו שמסתכלת עליי. היא קאו זה הרובריין! ויאללה, בוא נתחיל. בוא אתה רוצה מכות? אתה קאו של הרובריין! שלי! הרובריין! מניאק! שלי! שלי! עץ! לך מפה, היא שלי! יש לי 2 סטייקים יבשים. יומי, 2 סטייקים יבשים. זה טוב להתחלה. ממש מצוין. אספקה של שנה, אספקה של שנה. אוי. קח ערב. אתה נוב פרו, אתה נוב פלוס פרו. זה מה שזה, קוראים לך נוב פלוס פרו. מעניין! בוא די. לא, עצבים. אם היית עכשיו מולי הייתי נותן לך דמג'. ים. מלא פרות. ובלי זימונים של דברים. ויאללה, בוא נתחיל. כן, יש לי כבר 11 וביף. אני על מיינקראפט באנגלית, אני לא נוב של מיינקראפט בעברית. מיינקראפט בעברית זה רק לנובים. נכון? כן. מיינקראפט בעברית זה לנובים, נובים. אנגלית הכי טוב. גם אני באנגלית. תסתכל מה מצאתי. ענבון חמוד וקטן. יא מניאק! הוא חי. הוא חמוד. איפה הוא? יא מניאק, הרגת אותו. לא, הנה הוא. הרגת אותו. חמודי. אנחנו כזה, עזוב אותי. אני מתנשק איתו. שקל. יעל. לא! הנה ארנב, הנה עוד ארנב. הנה, קח פרה חמודה, תסתכל כמה פרות. אבא. למה הרגת אותו? הוא היה חמוד. הוא היה כזה מכוער. הנה, מצאתי אותו. עלק. לא, עד שמצאתי אותו, מה אתה שפוי? באמת שמצאתי אותו. אתה רואה אותו מקפץ. ווי. עלק מצאת. כן, אתה מכיר את השיר הזה מג'וליאן, אני וגם ג'יי. שתוק גם כן. זה אתה והוא. שתוק. אתה שר לו, אני שתוק. גם ג'יי. שתוק אמרתי.
שתוק, אם אתה שר עוד שיר אחד, אני נותן לך בד. בנייפי אפילו. מה, אתה לא יודע מה זה בנייפי? לא. בנייפי זה אתה לא יכול להיכנס רק אם אתה במשתמש אחר, או אם אתה משנה את ה-IP של המחשב. כן? כן. אתה לא יכול להחזיר אותי? כן, אני יכול לעשות פרדון, ארטימקס פרו, IP, וזה יעבוד. טוב, יש לי כבר 36 ראו ביף ו-25 לדר. ימי החנוכה סלש קיל ארטימקס. לא! יא מניוק! מה קרה? הרגת אותי, עשית לי סלש קיל. לא אני. מי הרגת אותך בכלל? בוא נדע, מה? לא הרגתי אותך, מה זה שבוי? עשית לי סלש קיל. מי עשה לך שתי סקיל? אתה! זה אתה מה רוצה שזה. פיצוי? כן, אני חייב פיצוי. קח פיצוי. חרב. חרב חדשה! בוא, קח תגיד כמה אוכל הבאתי לך מתישהו. יו, הנה מנהרה. איך, זה קצת. זה קצת! 10, מה אין לי מלא? מניאק! איזה למה הרגת את ארנבי דוד? הוא היה שם. אמרתי לו, אתה מכיר את ג'יי, הוא אמר לי כן. לא קוראים פאק, לי ג'ג'ה. הנה מנהרה. לא קוראים לי ג'ג'ה. כאן, יו, איירון. אתה יודע שאתה מניאק. לא שכן. לא! מגיע לך. טוב, נו, טוב. אני מפסיק עם זה, אני מבטיח. למה? כדי שתיכנס לשרת. לא, בטעות יצאתי. שיעלה. קח אותי אליך, נו. פיפי, ארטימקס. אתה שפוי. אני לא שפוי. אני מכין לי פיקקס. הנה הדברים שלי. דברים איירון! איפה איירון? למטה רדואן. וואו! איירון שלי. ואתה לא לוקח את זה! בסדר, אמא, די. פויה, אתה לא לוקח את זה. אישה אמא. יש כאן 4 איירון, אני יכול להכין לי חרב מאיירון. כן, באתי לשאול אותך משהו. תגיד, אתמול הייתי בסרבר, ואני וליאם מצאנו טירת תת ימית. אתה מכיר כזה דבר? כן. מה זה הדבר? עשיתי סלש. יש שם דג כמו חבר שלי מהכיתה, תקשיבו. דג עם עין אחת. כן, הוא שולט על המוח. אתה רואה אותי ואת מצה, השתחוו לפלקטון. אולי זה פלנקטון. באמת, אולי זה פלנקטון. מה הסיכוי? אולי מיינקראפט בגרסה 1.8.8 הוסיף את פלנקטון בגלל שכולם אוהבים את ערוץ ניקולודיון. מה הקשר? זה אפילו לא קשור. יש לה לסיים בצילום. אתה מכיר את הדברים האלה, את האנשים האלה שמדברים על משהו לא קשור כזה? לא. זה אפילו לא קשור לאבן בגינה. לא! הפיקקס שלי! הפיקקס ביסטון שלי. ימי החנוכה של הנוב של הארץ שלך. ימי החנוכה של הנוב שלך. אני לא נוב, איזה פרייר. אתה פרייר. מה? אני מכין לי חרב ופיקקס מאיירון. יודע מה זה? אתה לא נוגע בפרנס, מבין? כן, אני אפילו לא רוצה לגעת, אני מכין. ביי! די, אני מכין לך. ממה אתה מכין חרב? מסתום. זה כל כך חרא. אור, איפה כל איירון שלי? יא מניאק, תחזיר את האיירון! הנה, מה אתה רוצה ממני? תחזיר לי! הוא בתוך זה, מה אתה רוצה? הנה הוא שם. הוא לא, יופי.
לא, החזרת לב! לה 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 עושים לי חרב מאיירון לה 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 לה. אני יכול להכין עוד חרב אם אתה רוצה. ואני יכול להכין עוד איירון. איך אתה יכול להכין עוד איירון? לה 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 לה. יש לי סופר פיקקס. עכשיו אין לי. טיפי ארקי מיקס.